ראשון. יופי. זה מה שקניתי. שהביא את הפתרון לקורונה, ויאפשר לנו לחזור לשירה. מה קנית את זה? למה? אולי. אם כן, אז תזכור שהיית אצלנו ברעיון ראשון. זה לא מגיע לרמה של הצעירים על הכיסא הזה, אבל... אם תביא גבר צריך להתאים את זה. אנחנו מבטיחים לך תוכנית של 24 שעות. אני תמיד אמרתי לאשתי שאני מקנה,